יצאות לחופש. כן. אין איפה לשים. היום יותר ויותר הורים שולחים את הילדים שלהם למחנות קיץ, לסאמר קמפס, לסאמר סקול. מה ההבדל במחנה קיץ לסאמר קמפ? אני חושב שבעיקר שואלים מה ההבדל לסאמר סקול לסאמר קמפ. אוקיי. סאמר סקול הוא יותר הבית ספר, והסאמר קמפ הוא יותר החוויה. אתה מייצג פה את חברת קיממה? כן. שהיא יש לה סאמר קמפ? נכון. אנחנו היינו הראשונים שהבאנו לארץ את הסאמר קמפ האמריקאי, כי כולנו הדרכנו בקמפים בחול, וגילינו שם עולם מדהים. כולל האגמים ממיין ו... כן, רק שפה זה ים התיכון, אז יש לך פה מפרסיות, קייקים וסירות מנוע בים התיכון ולא בלייק. אבל מגיעים אלינו? כן. ומבוקר עד ערב אנחנו יוצרים ושרים ורוקדים ומופיעים ועושים, והמערכת קצת מעבר למה שאנחנו מכירים בדיי קמפ או במחנות או בקייטן. מה עוד? איזה עוד תכנים? אני חושב שבעיקר השפה. לחיות במשך שבועיים במחנה קיץ, כשיש לך בחדר ילד מספרד. וסיורים בארץ, טיולים. דווקא הקונספט שלנו אומר, אנחנו שמים את הילדים בקמפ, ושם מייצרים את כל הפעילות ואת כל החוויה. איפה זה קורה, הקמפ שלך? במבואות ים, בית ספר מבואות ים במכמורת. אם יש לי בחופש ואתם נכנסים לבודקה שלהם? אנחנו לוקחים את המתחם, מקשטים אותו, ומתחילים לייצר שם פעילות במשך שלושה מחזורים של שבועיים. בכמה מחזורים? כן, שלושה מחזורים. הקונספט הוא שחצי מהם משתתפים ישראלים, חצי מהם מחול. שבועיים מדובר, נכון? כן. ומתחילים בגיל... מגילי שבע. תתפלו לשמוע, יש לנו חניכים. יש לנו חניכים. לא מסוגל לראות את הילדה הגדולה שלי ככה נפרדת מאיתה. אותנו נפרדים מאותה, כן, היא נפרדת בכל מיני. נכון, תראה. איך לתת לי ילד בן שבע ללכת לסמר קמפ? לך תדע מה יקרה איתו בלילה. נכון, זה נקודה חשובה. כל מי שחד שיניים. בחניקה את זה בסדר, להיפרד? של צופי? כן. לא, יותר. במרקם מחוספס, קל לצביעה, למראה טיח טבעי. יפה לך צבע טיח של נרלט. יש לנו חניך שמגיע מספרד, בן 8, בלי ההורים, מגיע לבד, אנחנו עושים אותו מהשדה, והוא אפילו לא מדבר אנגלית. אבל הוא... זה לילדים יהודים? כן. בהכרח, כן. אני חושב שבכלל מחנות הקיץ, לא רק שלנו, הקונספט הזה של קמפ, הוא בעצם פלטפורמה גם חינוכית. הילד מגיע למחנה, והוא לומד שפה, והוא עובר פעילויות, והוא מכיר אנשים, וזה לא רק פאן. ויש ערך מוסף שאפשר במחירים קצת יותר גבוהים, כי כל ארבעה חניכים יש מדריך, המדריכים נס. אתה תשב כאן שעה ותוסיף את הפופקורן ואת הנאצ'וס והגול לא תגיע. כן. אבל טוב, מי שיכול. הרבה תודה, בהצלחה, אבישי. נכון, כי מה מה זה נקרא. עורך דין אבן חזני. נמצא כאן. כן, הוא מדבר איתנו על דואר זבל. חשבתי שזה נגמר.